מה קורה חברים? אז הסרטון הזה יהיה מאוד קצר, אבל מאוד חשוב ושימושי. בסרטון הזה אני רוצה להסביר לכם איך לשנות בווינדוס 11 את תוכנות או אפליקציות ברירת המחדל שפותחות כל מיני קבצים מסוימים. ומה זה אומר? אם אתם פותחים היום למשל תמונה, קובץ וידאו, קובץ PDF, מסמך וורד, יש איזושהי תוכנה או אפליקציה ספציפית שפותחות אותם כברירת מחדל. אם התוכנה או האפליקציות הללו פחות מועדפות עליכם ואתם מעדיפים לפתוח את אותם קבצים עם תוכנות אפליקציות אחרות, אתם תצטרכו לשנות את זה בהגדרות המערכת. אז יש שתי דרכים לשנות את תוכנות ברירת המחדל בווינדוס 11, או כפי שמייקרוסופט מכנה אותן, אפליקציות ברירת המחדל, ואני רוצה להתחיל דווקא מהדרך הארוכה והמסובכת יותר. אז בואו נלחץ על הסמל של תפריט ההתחלה, לאחר מכן על הגדרות. בחלון הגדרות מערכת נלחץ על האפשרות אפליקציות שנמצאת בתפריט שמופיע בצד ימין של החלון, ולאחר מכן במרכז החלון נלחץ על האפשרות אפליקציות המוגדרות כברירת מחדל. אז כמו שאתם רואים, אם נגלול את החלון למטה אנחנו נראה את כל האפליקציות שמותקנות בעצם במחשב. אם נלחץ למשל על אקסל, אז אני אוכל לראות כאן ברשימה את כל סוגי הקבצים שאקסל היא תוכנת ברירת המחדל שפותחת אותם, כמו קבצים עם סיומת CSV, DQY, IQY, ODC, ODS, XLA, XLAM, בסדר? עכשיו בואו נחזור בחזרה לחלון אפליקציות המוגדרות כברירת מחדל, וכמו שאתם רואים בחלק העליון בחלון הזה יש חלונית חיפוש. אם למשל אני רוצה לשנות את תוכנת ברירת המחדל שפותחת קבצי PDF למשל, אז אני ארשום כאן PDF. לאחר מכן אני אבחר מהרשימה שנפתחה את הסיומת PDF. וכפי שאתם רואים, תוכנת ברירת המחדל שמוגדרת לפתוח קבצי PDF במחשב שלי כרגע היא Microsoft Edge. אם אני ארצה לשנות את תוכנת ברירת המחדל לתוכנה אחרת, כמו אקרובט של אדובי למשל, או לפוקסיט, אני פשוט אלחץ כאן על Microsoft Edge. ולאחר מכן בחלון שנפתח אני אוכל לראות את אפליקציית ברירת המחדל שפותחת את הקבצים, כרגע זה Microsoft Edge. את האפליקציות המוצעות על ידי מערכת ההפעלה, יש לנו כאן פוקסיט ווורד, כמובן שנבחר בפוקסיט ולא בוורד, ויש לנו אפשרויות נוספות. שתי האפשרויות הללו, עיין באפליקציות במייקרוסופט סטור ובחר אפליקציה במחשב שלך, מיועדות למקרים שבהן האפליקציה שאתם רוצים לא מופיעה כאן ברשימה. אז מפני שהאפליקציה שלי כן מופיעה כאן ברשימה, אני פשוט אבחר אותה, ולאחר מכן אני אלחץ על הגדר ברירת מחדל. אז כפי שאתם רואים, לקבצי PDF תוכנת ברירת המחדל השתנתה לפוקסיט, ומעכשיו כל פעם שנפתח איזשהו קובץ PDF אז פוקסיט תהיה התוכנה שתפתח אותם כברירת מחדל. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך לשנות את תוכנת ברירת המחדל דרך הקובץ עצמו. אם נתקלתם באיזשהו קובץ שתוכנת ברירת המחדל שפותחת אותו היא תוכנה שאתם פחות אוהבים לעבוד איתה, אז אתם יכולים לשנות את תוכנת ברירת המחדל דרך הקובץ עצמו. ואיך עושים את זה? לוחצים קליק ימני על הקובץ שאתם רוצים לשנות לו את תוכנת ברירת המחדל שפותחת אותו. לאחר מכן בתפריט שנפתח אתם לוחצים על מאפיינים. בחלון שנפתח אתם לוחצים על לשונית כללי, למרות שזאת הלשונית שנפתחת כברירת מחדל, ולאחר מכן אתם יכולים לראות את סוג הקובץ, כאן מדובר בתמונה בפורמט JPG, ואת תוכנת ברירת המחדל שפותחת אותו, כאן מדובר על אפליקציית התמונות המובנית בווינדוס. אם אני ארצה לשנות את תוכנת ברירת המחדל שפותחת אותו, אני אלחץ על שינוי, וכפי שאתם רואים נפתח לי את אותו חלון שנפתח קודם לכן. אני אוכל לראות את אפליקציית ברירת המחדל, את האפליקציות המוצעות ואפשרויות נוספות, או להן באפליקציות שזמינות במייקרוסופט סטור, או לבחור אפליקציה אחרת שמותקנת במחשב שלי שלא נמצאת ברשימה הזאת. אז בשביל הדוגמה בוא נבחר למשל בצייר. אני מעוניין שהצייר יפתח קבצים מסוג JPG, אז אני בוחר בצייר, ולאחר מכן אני לוחץ על הגדר ברירת מחדל. ושימו לב איזה יופי, אפליקציית ברירת המחדל השתנתה על הצייר, וכדי לאשר את השינויים אני אלחץ פשוט על אישור. מעכשיו, בכל פעם שנפתח קובץ מסוג JPG, אז אפליקציית ברירת המחדל שתפתח אותו תהיה הצייר. בואו נפתח למשל את התמונה הזאת, וכפי שאתם רואים, אפליקציית ברירת המחדל שפתחה את הקובץ הזה היא הצייר. אז זהו חברים, עד כאן הפעם הסרטון הזה. אני מקווה מאוד שהסרטון הזה היה מאוד שימושי עבורכם. אם כן, אתם מוזמנים לרשום לי את זה בתגובות, ולא לשכוח לתת לייק ולהירשם לערוץ. יאללה, נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.